אני רק רוצה להגיד לך משהו לגבי מיתוס המוזיאון, שאני תמיד חיה עם מיתוס אחר לגמרי לגבי המוזיאון. מוזות כן, 9 מוזות, אבל אף אחת מהן היא לא מוזה של אומנות. נכון, אני שמעתי את זה. זאת אומרת, אני תמיד אומרת לעצמי, הסיפור הוא שהמוזה ללא אומנות היא זאת שלקחה את האומנות הפלסטית ויצרה את המוסד הזה. אז זה לא רק רפסיכורה שמודרת, כולם מודרים. זאת אומרת, אפשר לטעון שלא יודע, הפואטיקה או הטרגדיה, נגיד, מה, כאילו, דברים שקיימים באומנות פלסטית, או דברים שכאילו הפכו ברוב הימים לפסל. כי מהסיפור, במיתוס היווני, אז כאילו אין מוזה לאומנות הפלסטית, כי זה נחשבת למיומנות נרכשת, ולא למתת האל. לאומנות, בדיוק. ולא מתת האל, זה בכלל בדרגה נחותה יותר. אז אל תרגיש רע. אני רק אולי, כאילו, נפתח את זה לכם לשאלות, אבל אולי אני רק אגיד שמה שניסיתי בעצם להראות זה שהמסורת השרמצית הזאת קלעה אותנו באיזשהו מקום באיזה חיכוך שפרנס הרבה מאוד מחשבה, ואני חושב שכאילו, תסתכלו, יש את התיעוד של הארי בוט ביוטיוב, זה היא אומנית מדהימה, אין מי שצריך להכיר, אבל אני חושב שיש שם כניסה מאוד אחרת למוזיאון, כלומר, היא נכנסת כחלק אחד מכל אותם דברים שמוצגים, והיא פחות עושה את ההון הקונספטואלי הזה מעצם פריצת החור הזה בקשר המוזיאלי. ואני חושב שאולי צריך לקחת את הכניסה של המכון למוזיאון מעבר לשלב הזה שכל הזמן מדגיש את החיכוך הזה, ואולי הגיעה השעה לראות שעולם האומנות כולו כבר השתנה. אפשר לקרוא לזה לוגיקת האירוע, ובכלל, בפני העתיד שמגיע אלינו, וגם המסורת הנאו-ליברלית הקפיטליסטית שהגיעה איזשהו, לא הגיעה למיצוי, המיצוי יקרה בכוחות הטבע, אבל שאולי המוזיאון יש לו פתאום רגע, והמחול הוא אולי איזשהו שליח במובן הזה, לפתוח את שעריו ולהגדיר מחדש בכלל מהו מקדש האומנות. כאילו, הייתי לוקח את הכניסה של המוזיאון, של המחול לשם. רק משהו אחד לגבי שרמת, שאותי מפתיע בכלל שהוא משתמש במושג מוזיאון. זה כאילו אין מושג אחר בנמצא. ואני רואה את זה גם בהקשרים אחרים לגמרי, נגיד באפריקה, בכל מיני מקומות נידחים, שאנשים רוצים לבנות משהו, שהוא הדבר הזה שאין לו מילה אחרת, אבל הוא מוזיאון, אבל הוא פוסט-קולוניאלי לגמרי, הוא מבוסס על עקרונות אחרים, אין אוסף, אין ערך לחפצים ששם, ובכל זאת גם הם קוראים לזה. אנשים רוצים מקדש. אני דווקא, את זה אני דווקא מבין. אבל את אמרת קודם, ההון הסימבולי. אבל באמת בעיניי, כן, זה השאלה של הגוף, כאילו, שהוא נפגש עם ההון הסימבולי הזה, כאילו, האם הוא יכול, האם הגוף דווקא יכול, הגוף יכול לקחת משהו מהעילה ומההון הסימבולי וה... כאילו להפשיט את המוזיאון ולהצניע אותו קצת, כי בגלל שבאמת הגוף יש בו, כמו שאמרת, הוא כאילו הוא האדמה, הקרקע, הדבר הגשמי. הגשמיות מול הנצחיות כאילו של המוזיאון. כשרוצה לשאול שאלה או הערה? הקודם עם מלא. יסמין, אולי את? פתחת את היום הזה. לי דווקא המבוכה שמיכל דיברה עליה, זה משהו שמאוד מעסיק אותי. ואם כבר לחזור, שמבחינתי חלק מהעניין, זה של אפילו לחפש שותפות, היא דרך הספקטרום הזה של המבוכה. אני מאוד, מאוד מתחברת אלייך במקום הזה שאנחנו מסתובבים עם איזו מבוכה פרטנית, וזה מתקשר לי למקדש, אני לא יודעת, זה להחזיר את זה שנייה לאדמה. הפנית את זה אליי, ואיפה אני כרגע נמצאת.
אז זה באמת הגאדרינג הזה, ההזדמנות למפגש עם זרים באופן מסוים שמזמין המון המון, זה מזכיר לי תמיד את הדבר הזה של עם הסרט הזה של וים ונדרס, שהם שומעים את הקולות שלהם. מלאכים בשמי ברלין? כן, מלאכים בשמי ברלין. אז כאילו ההתעסקות הזאת של האיסוף של כל המחשבות האלה ואיזה מקום שכמישהו שיכול לקחת את הרגע הזה בזמן ולנתב אותו, להביא איזה מבט, זה בשבילי גם האירוע הזה של המוזיאון. וגם הרבה אני חושבת באמת על מה שתמיר אמר, על העניין הזה של איך זה מחזיר חזרה אינפורמציה למחול. שאני מרגישה שבחוויה שלי, הדבר הזה שקרה בפתח תקווה, שאילץ אותי לצאת מתוך המקומות של שיח מסוים, עם מרחב מסוים, עם הצעה מסוימת, ואחר כך לתרגם את זה החוץ, החזרה, לשאול את אותן שאלות, אבל במרחבים שאין בהם את החוקיות הזאת, ולהביא את החוקיות, לכפות את החוקיות הזאת של המוזיאון על מרחבים של נגיד סטודיו ורדה, להגיד אתם יכולים לצאת ולהיכנס מתי שבא לכם, ואתם יכולים וזה, ופתאום נכנסים דברים חדשים שהם חוקיות של מרחב. זה, אז לא יודעת, אני בתוך השאלות האלה כרגע של מה אני לוקחת מההקשרים של מקום אחד ומעבירה ומתרגמת ואיך זה מלמד אותי על מקום אחר ועל ה-preconceptions שלי כל הזמן. גם בהקשר של מה שעשיתי הבוקר זה כאילו, אוקיי, זה סדנה, בסדר. אבל זה שאת שמה סדנה בתוך מרחב של מוזיאון, שוב, זה מוזיאון, מה זה עושה, האם המבט על הדבר עם קולגות, האם זה מעורר מבט אחר על אותה סדנה שנגיד במתנס, שיש סטודיו, הייתה נראית אחרת. זה באמת שאלת הפורמט, כאילו שאלת האירוע כמה שמנסח את הקוריאוגרפיה. ואיך אתה לוקח כל פעם את הדברים האלה ומתרגם אותם מחדש, ומכניס את החוקיות הזאת ומגלה כמעט חוקיות חדשה. כמו השיח התת-קרקעי שאתה לוקח כמובן מאליו ולפעמים מחזיר לך, כן, סתירה על הפנים. כי שם משהו בזה מתחיל כבר להיות מותגר. אנחנו כבר לא משחקים עם להיות אנטי במוזיאון או להיות אנטי בתיאטרון. כאילו, מה, אז אוקיי, הבנו שעכשיו את שוברת את התיאטרון או שאת שוברת את המוזיאון, את מביאה את החיכוך הזה שאתה מדבר עליו. זה כבר מרגיש לי שזה כמעט דורש עוד יותר. אני ניסיתי להציע כבר את השלב הבא. כלומר, שגם הקהל, אבל גם העוצרים וגם היוצרים כבר מבינים שכמו שמיכל יכולה להיכנס למתנס ולעשות אירוע פתיחה להשקה של ספר, אבל זה קוריאוגרפיה, אבל זה מחול, אבל זה הצגה של אובייקטים אנושיים. וזה כאילו בעיניי קצת כזה, אם אנחנו גדלנו על השיח של האינטרדיסציפלינריות, שהוא בעצם היה שיח די נבוב, כאילו בבסיס שלו, היום ההפך, כאילו דווקא כל ההשכלה המדיומלית שלנו והדיסציפלינריות שלנו מאפשרות לנו לנסח או לחרגרף אירועים שכבר הם לא מאופיינים על ידי אינטרדיסציפלינריות, אלא על ידי האינטר-פורמטיות שלהם או זה. ולדעתי, המחול והמוזיאון כרגע היסטורי, הוא פתח את הדבר הזה ביתר סט, כאילו, מיוחד שזה הייתה כאילו האומנות שאפילו לא נכנסה לפנתיאון האומניות, האומנות הגוף, הבזויה, כאילו, אבל אני עדיין חושב שגם הבושה הזאת, נראה לי אנחנו כבר בשלב שהבושה הזאת כבר היא בושה מהתרבות כולה, אתם מבינים? כאילו, בגלל זה אני חושב שזה כבר רוחבי, אנחנו כבר מתביישים, כאילו, אנחנו מסתכלים על מה תרבות המערב השיגה, ואנחנו מתביישים. כאילו אנחנו ברגע שהוא, והמוזיאון כבר מתחיל, כאילו... לכן אולי היה משהו נורא רענן בעבודה שלך בקו 16 במתנס, היא הייתה מתנסית בלי להתבייש במתנסיות, ריחפה מעליה אווירה של חוגים, של פעילות אחרי הצהריים, והנאום של השולמית בן אבו זה היה, זה הייתה הברקה.
כי הייתה באמת רדימייד של המתנס, בלי להכיר, כמובן, היא הייתה נהדרת, היא השתלבה בתוך הדבר הזה, אבל כאילו המתנס, כמובן כהפך הגמור של המוזיאון, כמקום שנטול כל הילה ואליעזר, כל מה שכרוך בזה, אבל כאילו הוא זימן משהו מאוד אותנטי למקום, רענן ונכון. המוזיאון הוא הרבה יותר מסובך, הוא מביא איתו את כל הסיבוכים שלו. ואת כל ה... אולי המוזיאון צריך ללמוד קצת להיות יותר נבוך, כאילו. נכון, נכון. אני רוצה להוסיף משהו, לחזור בעצם למוזיאון, מהמתנס חזרה למוזיאון, ולהצביע אולי על איזשהו ניסיון דרך המפגש הזה להוליד מימד חדש, שזה בדיוק המין לימבו כזה, או מין איזשהו מדיום חדש, שהוא לא אמנות ולא מחול, או גם וגם, כמובן. ודרך המפגש הזה בעצם להאיר איזושהי נקודת עיוורון שחוזרת, מיכל עצמה דיברה מקודם על ההיבט השכלתני, זאת אומרת, מן הרוח והרציונל, לבין ההיבט של הגוף, של התפיסה החושית, של בעצם האופן שבו הגוף קולט, וחזרה לגוף קשורה גם לאיזשהו מימד הומני, כלומר, ההחזרה של הגוף קשורה לאופן שבו אנחנו צריכים לראות מחדש את האדם. זאת אומרת, זאת נקודת העיוורון. אנחנו כל כך הלכנו רחוק, אל תוך האומנות, אל תוך הצורה. שאלה אם צריך את הנרטיב ההומניסטי של זה. יכול להיות שיש נרטיב אחר. זאת אומרת, כשאני אומרת אדם... גם עולם החי, עולם הטבע, כאילו... נכון. ההומניזם, בשם ההומניזם הרסנו את כל השאר. זאת אומרת, זו השאלה של המוסר, שאלה של... וכל הדבר הזה הוא למעשה קשור בנקודת העיוורון בעירות, זאת אומרת, ההתעוררות, הצורת של שני המרחבים האלה להתעורר, וכל אחד בעצם נאחז אחד בתוך השני כדי... כן, לקבל את העירות הזו, את הרגע הזה שלה, שאולי הוא רגעי, אנחנו לא יודעים לאן זה הולך, אבל הוא כאילו לא הוזכר כאן, אולי הוזכר ולא שמעתי, אבל נכנס לתוך הדבר הזה גם מימד פוליטי, כלומר, כשאני אומרת האדם, כלומרת, האופני ראייה, כלומרת, איך אנחנו הלכנו כל כך רחוק בתוך האהבה העצמית של המדיום, בתוך הצורה, שכבר איבדנו חלקים מסוימים שהם קשורים אגב למיתוס, שהם קשורים לנרטיבים, הם קשורים למציאות, ואני חושבת שהחיכוך הזה... וזה שהחיים לא מופרדים. בדיוק, זה חלק מהעניין. זאת ה... ככה הייתי מנסה... אני חושבת. טוב. עוד מישהו? אבל אני באמת חושבת במובן הזה שאת אומרת רותי המוזיאון הוא מסובך וגם לפעמים אני חושבת שיש משהו גם במחול וגם במוזיאון שהם רוצים לטשטש את הגוף. זאת אומרת המחול הוא לפעמים מין כזה גם, יש כך הרבה תנועה וכך הרבה זה שכבר לא רואים את באמת את הבסיס הקיומי הזה והמוזיאון, כמו שאמרנו, הוא נותן חיי נצח, הוא לא גופני, המבט הוא מבחוץ. ואני חושבת שבגלל זה יש איזה משהו במפגש הזה שהוא קשה, ועם זאת, כן, זה השאלה כאילו, זה השאלה הגדולה, אני חושבת. אבל גם, אני רוצה להגיד לך תודה, ושאני חושבת שזה מאוד חשוב, וגם אני כל הזמן אומרת, גם שזה יהדהד למוזיאון ולנו למחול, וגם, כאילו אני רואה את זה, אבל לא יודעת כמה יש פה באמת אנשי חינוך למחול, אבל אני הייתי רוצה שזה יהדהד גם לחינוך המחולי, כאילו בתור מי שאגב עבדה גם במתנס וניהלה את המחול לפני מלא שנים במתנס אור יהודה, אז אני אומרת כאילו, מה עם באמת הבנות שהתמונות שלהן עוד תלויות על הקיר עם ה... טוב, בסדר, בבעיות שלי. אבל אולי כאילו, בגלל זה אולי צריך כאילו, אני חושב שהמוזיאון, במקום הזה יש לו גם תפקיד חינוכי, זה גם במנטרה הבסיסי שלנו, ואני לא מסכים איתך שהמוזיאון מסובך. הוא לא מסובך, הוא פשוט... לא רוצה להשתנות, כלומר הוא, את יודעת, כאילו, אבל זה כמו להגיד שהתרבות מסובכת, כאילו זה כמו להגיד ש, כאילו גם אנחנו לא רוצים להפסיק לאכול בשר, ואנחנו לא רוצים
להפסיק לנסוע לחול, ואנחנו, עד שאנחנו נצטרך לעשות את זה, אז כלומר, יכול להיות שהכניסה של המחול היא כבר, יודעת, האזרחים כבר, כאילו, כן, יש איזה, יש פה קו שבר של האומנות, זה קו שבר של האומנות, כאילו כולה, אני לא בטוח שזה באמת, זה מה שמפריע לי אצל שרמת, שהוא גורם לנו לחשוב על זה דיכוטומית ומוסדית, כאילו, ואז גם במקום שהכניסה של המחול למוזיאון תהיה אקט סלברטורי של אומנות, היא נהיית איזה הקצנה של ניכור בסופו של דבר, ואיזה, כלומר, ואז הוא המוזיאון הרוקד, כלומר, הוא לבד שם הרוקד, לא יודע, זה גבר, כאילו, לא משכתי את הטיעון לזה, אבל כאילו, לעומת לריבות שכאילו, מכילה בגוף שלה פשוט את כל ההיסטוריה של האומנות, את אופן ההצגה של האובייקט, כאילו... אחד הכלים המרגיבים בעיניי שהאנושות פיתחה לעשות איזה דיטור מחוץ למציאות על מנת להביט בקי, ולכן דיברתי על המסגור הזה שכל אמנות עושה, אין ספק, כל מדיום עושה, אבל ללא ספק משהו, והמוזיאון כממש ביטוי הכי קיצוני של זה, לטוב ולרע, מאפשר את היציאה החוצה על מנת להביט אל. אבל זה לא משתנה. ובפרפורמנס ובמחול, לא משנה איך תהפוך את הפורמט על, על איזה צד תהפוך אותו, יש שם בן אדם, יש שם בן אדם. ולפעמים לדבר על בן אדם, אתה חייב, אתה כאילו צריך להתנתק מהמימד הגשמי הזה בשביל... אבל התיקון הוא לא לקפוץ לצד השני, הוא לא למלא את הפרפורמנס, את המוזיאון רק בפרפורמנס. לא הייתי ממהרת להספיד את הכלי הזה, כי זה כלי, לא הייתי רוצה לראות את העולם בלי הכלי הזה. תמיד כזה קונפרונטלי, תמיד לפרצוף, תמיד קרוב, תמיד חי. אבל ניחה, אני הראשון שמסכים, אני מתנגדה... כל החיים האלה. אני מתנגדה השד, נגיד. כי השד בעיניי, כאילו איזה מין, זה בדיוק בעיניי הסינדרום של דור ה-X, כאילו. בוא נמציא משהו חדש, בוא נמציא משהו במקום, כאילו, לטעון את המוסד הקיים, קרי המוזיאון, במאוויים הבוערים של האומנות עכשיו. ההפך, ברור שהמוזיאון לא ישתנה, הוא יישאר מקום לשימור, מקום לזה, מקום לזה. השאלה, באיזה אופן הוא עדיין באמת זה? אז מיכל, גם אני רוצה להגיד דווקא על זה, שמה שחשבתי ועוד לא יצא לי להגיד, שהעניין הזה באמת שגם נגיד תנועה ציבורית וגם נועה מבר, זה תמיד מרוכז בתוך אירוע. כאילו זה תמיד תבואו בשעה זה ונסיים וגם לריבות, גם אם זה הרבה שעות, זאת אומרת, יש משהו באירועיות שהוא באמת בעייתי, הוא גם באמת משחזר את האופי של הבמה, ואני מדמיינת איך באמת יכול להיות המצב, שבו, בדיוק המקום הזה שבו אני, אם יש לי יום חופש, מה שאני רוצה לבוא זה למוזיאון תל אביב, סליחה, כי אין לי, אני לא חושבת יותר מדי רחוק, אין לי כסף, ולגלות פה את היום, להסתכל על האומנות ולתהות, ואפילו את הילדים שלי לשבת בקפיטריה, כאילו, ואז אני אומרת, אבל מה אם הגוף יכול להיות נוכח? האם יש אפשרות באמת, למרות כל שאנחנו אומרים על הגוף שהוא ארצי וגשמי, שזה שהוא יעשה את הדבר העדין הזה, שהאומנות כאילו פלסטית על הקיר או במרחב מצליחה לעשות, והוא יישאר פה, וכמובן תקציבית וזה, זה בעיה כי צריך לשלם למישהו וזה, וכאילו אני אומרת, בוא נחשוב רגע מעבר לאופק של הכסף, אם זה אפשרי, כאילו... שזה יהיה, אני גם לא בטוחה שזה אפילו עניין של משך, אבל דווקא אני מאוד מתחברת למה שאת אומרת, הדבר הזה שהאומנות עושה, אני חושבת שכשהיית בארון הכחול בזומר, גם הייתי בארון הכחול בזומר. אז באמת עבדתי דימוי, הייתי דימוי. נכון, אבל שם... אני לא יודעת איפה המעבר בין אירוע לדימוי, אולי באחד
דרמטורגיה, לא היה כוריאוגרפיה, לא היה, לא, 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 אין לי את המילים. מה לא היה שם, היה דימוי מאוד חזק, והגוף נכנס לתוך משטר של דימוי. אפילו היה במסגרת של הארון. נכון. וזאת הייתה גלריה, בכל זאת, היא הייתה אינטימית יותר. לא, אבל זה, מבחינתי זה כאילו אי אפשר ללכת אחורה. זה כאילו אם יש ידע, והידע הוא דיאלקטי, הוא מצטבר. ברגע שטינו סגל עשה את מה שהוא עשה, ברגע שאנחנו כבר לא יכולים לחשוב על אומנות בלי הלוגיקה הפרפורמטיבית, כל תערוכה, התערוכה של רותי על הרוחניות, אתה כבר מרגיש את זה באוצרות אפילו, שיש איזשהו כבר אקט פרפורמטיבי, כאילו, ברור שאפשר גם לקרוא את זה, גם אפשר לקרוא את זה אחורנית, כלומר, אפשר לקרוא את הלוגיקה הפרפורמטיבית, גם כשהייתה לא מודע, כשהייתה, כאילו, אז מבחינתי הכניסה של המחול היא עוד איזשהו אקט. בתוך הדבר הזה. ברור שהמוזיאון יישאר השאול, אל תדאגי, לא ניקח לך את ה... לא, כאילו, השאלה באמת, ודרך אגב, כמו שמיכל אמרה, אני דווקא חושב שזה, בעיניי זה גם מה שחלש בטיעון של שרמס, כי בעיניי אם כבר הסיבה שהמוזיאון אימץ את המחול כל כך מהר, זה הם דווקא די דומים. המחול יש לו נטייה מאוד חזקה לאבסטרקציה, הגוף הקונקרטי כמעט לא נוכח בו, כאילו, זה לא, כאילו, המחול היא גם דרך של המתה, לראות אותו כאיזו מין תנועה ויטלית, זה גם הרי נאיביות, כאילו, אבל אני עדיין חושב על שזה, כאילו, בעיניי הדבר הזה גורם לנו לחשוב מחדש על התפקיד של האומנות בחברה, ולצורך העניין על מה קורה היום תרבותית, אני לא משתמש במילה פוליטית, כי היא רידנדנט בעיניי, כאילו, כי זה כבר לא פוליטי, זה כבר... לא יודע מה זה, כאילו, קיומי, בדיוק, מבחינתי זה הישרדותי. מבחינתי המוזיאון צריך לשאול אותו מה הפונקציה ההישרדותית שלו, עבור מה, לאיזה עתיד הוא מתכונן, כאילו... אני מעדיף שזה עתיד שיהיה במוזות. טוב, תודה רבה.